עכשיו? אוקיי, תודה. ערב טוב. אנחנו כבר שבועיים מלווים את יעקב במסעותיו, והגענו לשבוע האחרון, אחרי שלפני שבועיים למדנו את המתח שבין עשיו לבין יעקב. לאום מלאום יאמץ ורב יעבוד צעיר, וניסיתי להציע, אני לא יודע על דעת מי יתקבל ועל דעת מי לא יתקבל, אבל שזאת נבואה שבעצם משאירה את יעקב ועשיו, לפי פשוטו של מקרא, אחים, יורשים, זה עולה וזה יורד, הם על אח, ערבה, כן, אחד עולה למעלה, אחד יורד למטה, אבל הבחירה לא נעשית, והבחירה היא בחירתה של רבקה. ואחרי שדיברנו על זה שמשוררי תקופת ההשכלה באים ואומרים איך כל יעקב לא רק צועק ממה שעשו לו ידי עשיו, אלא כל יעקב חולם על היום שבו יהיו לו ידי עשיו, כן, זאת אומרת, הדימוי של כל יעקב וידי עשיו שבמדרש הוא הצעקה שבה צועק קולו של יעקב בביתר על ידי עשיו, שהם ידי אדריאנוס, פביוס, אליוס, אדריאנוס, קיסר, שפוגעות בו וממיתות אותו, הופכת במילים של יוד למד פרץ ושל מנדלי מוכר ספרים ושל אחרים להיות החלום של כל יעקב, שיהיה לו יום אחד ידי עשיו ושהוא יפסיק להיות כל יהודי יהיו לי משוטט במרחב וחולם להיות גם גוף. שבוע אחר כך למדנו על סולם יעקב, ודיברנו על הסולם כחזון מופשט, מנותק מקורותיו של יעקב, חזון על מקדש, חזון על הכרה, על נבואה. עברנו על הפרשנויות השונות והגענו בסוף לחזון יעקב כחזון של דרך, סולם שהוא מסילה, יעקב שמוצא את ההתגלות בתוכו גם כשהוא יוצא מתוך המרחב הישראלי והולך לגולה. והיום אנחנו בשבוע האחרון, אנחנו חוזרים לארץ, ואני רוצה ללמוד אתכם היום סך הכל בין פסוק אחד לשני פסוקים. אנחנו נצטרך לקרוא בשביל זה הרבה, אבל הפסוקים שאנחנו נלמד הם ממש מעטים. ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש עמו עד עלות השחר, קוראים את שמו מיעקב לישראל, זה הפסוק שאנחנו נלמד היום. וזאת פרשייה שלא משנה מה נאמר עליה ולא משנה מה נלמד מעוד חצי דקה ואילך, זאת פרשייה מכוננת לא רק בגלל שהיבוק כמו הרוביקון שנים אחר כך הופך להיות הנקודה שבה יעקב הופך מגר שנשמח על אדמותיו של לבן להיות תושב הארץ, הוא בעצם חוזר עם השבטים אל ארץ ישראל, זה לא רק נקודה שהיא קו גבול, מעבר גבול, אלא זה מקום שבו יעקב הופך מלהיות איש פרטי, שאת מאבקיו האישיים מאוד עם לבן וכולי, אנחנו קראנו בפרקים שמתארים את קורותיו עד עתה, להיות עם. זה נכון במובן הזה שהוא מתיישב עם כל השבטים והעלילות הן הופכות להיות לאומיות יותר, וזה נכון קודם כל מכיוון שיעקב הופך להיות ישראל, והמילה ישראל בניגוד למילה אברהם ובניגוד למילה שרה, היא לא שינוי שם, היא החלפת שם. כיוון שהיא החלפת שם ולא שינוי שם, ממשיכים לקרוא ליעקב יעקב בספר בראשית. יעקב הוא יעקב ושמו לא הפך להיות עם עוד איזה היי יפה כזאת שהופכת את השרי לשרה או הופכת את האברהם לאברהם. יעקב הוא יעקב, אבל ניתן לו בפסוק הקצר, שאם נצליח ללמוד אותו נצליח, אבל גם אם לא נצליח לפחות נדע שזה מסתתר שם, יעקב הופך מלהיות איש להיות עם, כי השם ישראל שאנחנו נדון גם באטימולוגיה שלו הוא שם, הוא שם תואר לעם, הוא שם תואר לארץ, הוא שם תואר לקבוצת אוכלוסייה, הוא לא איזו הוספה לשמו הפרטי של יעקב. ומה שמשונה זה שבניגוד לפרשה שלמדנו לפני שבוע, חלום יעקב, שאולי הצלחתי להביא כאן פירוש שהיה חדש למישהו ואולי לא, אבל כך או אחרת כולכם מכירים אותה, כולכם עסקתם בה, כולכם חלום יעקב והסולם, זאת פרשה מאוד ידועה באומנות, בספרות, בפרשנות. הסיפור שהיום, שהוא סיפור מכונן יותר, הוא הסיפור של הפיכת אדם לעם. פתאום קם אדם בבוקר, הוא מרגיש כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת, ולכל הנקרא בדרכו באמת אומר הוא שלום כשתזרח השמש בסוף הסיפור. אז הסיפור הזה הוא סיפור שהפרשנים קצת, הייתי אומר, אפילו מתחמקים ממנו, כי הוא סיפור משונה. גיד הנשה למשל, שזאת המצווה שעולה מתוך הסיפור, היא מצווה שטעמה לא ברור, הצליעה, למה הוא צולע, ועם מי הוא נאבק, ומה קרה שם בלילה, ולמה הסיפור הזה מגיע. יש פער בין הזרות שבין הסיפור לבין החשיבות שלו, ואותו אנחנו ננסה לפתור. אז כאמור, פסוק אחד, אבל בשבילו אנחנו נקרא פרק שלם. אז בואו נתחיל.
ויעקב הלך לדרכו. אני קורא מתוך התנ"ך כי לא הצלחתי להעתיק לכם את הכל, לא היה מקום בדף, אז אם אני פתאום ימשיך משהו שלא לפניכם, אז תחכו עד שאני אחבור אליכם מחדש. ויעקב הלך לדרכו ויפגעו בו מלאכי אלוהים, ויאמר יעקב כאשר העם מחנה אלוהים זה. ויקרא שם המקום ההוא מחניים. הפסוק הזה שפותח את פרשת חציית הגבול של יעקב הוא פסוק מאוד בעייתי, מכיוון שהמסורה שחילקה את הפרשות הותירה אותו בפרשה הקודמת, וכיוון שכך כולנו שכחנו אותו. הוא נמצא בסוף קריאת התורה של שבוע שעבר, אז אף אחד כבר לא ער בסוף קריאת התורה, אז כולם שוכחים אותו. והיום אנחנו מתחילים עם וישלח יעקב מלאכים אל עשיו, והפסוק נתפס מבחינה נושאית כפסוק שמסיים, וואו, לא חיבור פלאפון עם מישהו כאן למעלה, והסיפור נתפס כסיפור שמסיים את הפרשה הקודמת ולא כסיפור שפותח את הפרשה החדשה. ואם אנחנו נעיין בפסוק הזה, אנחנו נגלה שיש בו כפל פנים, כי מצד אחד, עכשיו צריך להתרכז רגע, כשאנחנו קוראים סיפור חידתי שאומר שיעקב רואה מחנה אלוהים, עם מה זה מתכתב? שמתי לכם טבלה, אבל אל תסתכלו עליה עכשיו, זה פשוט לא צריך טבלאות בשביל זה. זה מתכתב עם חלום יעקב בשני המקומות. יעקב, כשהוא יוצא מארץ כנען, הוא פוגע במקום. גם כאן הוא פוגע. שם הוא ישן, כאן זה כנראה גם לילה, אני לא יודע מה, אבל בשני המקומות הוא פוגע. זאת אומרת, יש קשר מילולי. ובפרשה הקודמת הוא ראה מלאכי אלוהים עולים ויורדים, זאת אומרת, כמה מלאכים? שתי קבוצות. וגם אצלנו הוא רואה מחנות, כי הוא קורא למקום מחניים. אם כך, הפסוקים האלה, שלכאורה אין להם פשר מחוץ להם, זאת אומרת, סך הכל יעקב רואה מחנות אלוהים. למה זה חשוב? מה קרה על זה שהוא ראה את המחנה הזה? מה קרה לסיפור הזה? שום דבר. זה מין סגירת מעגל עם אותו חלום. כשהוא יצא, הוא ראה מלאכים. כשהוא חזר, בכלל יעקב חולם על מלאכים וסולמות ומלאכים. יעקב נמצא תמיד עם מלאכים. אז גם כאן יעקב חוזר למלאכים, והסיפור הזה סוגר את סיפור היציאה וחלום יעקב. אבל רק תפתחו את הראש, בלי לפתוח את הפסוקים. תחשבו רגע עם מה הסיפור הזה עוד מתכתב. לא צריך ללכת הרבה קדימה. אנחנו רואים כאן מחניים, סיומת זוגן. כלומר, יש לנו כאן סיומת שהיא יכולה להיות סיומת זוגי, שתי מחנות. שני פסוקים, רגע לפני, שיעקב הולך לדבר ולהגיד, אני חוצה את שני המחנות, מכיוון שאני פוחד מיד אחי, מיד עשיו, אז פני כאן היא אם על הבנים, והיה המחנה הנשאר, לפלטה, מחנה כאן, מחנה שם, ויקרא שם המקום ההוא, מחניים. עכשיו, זו הייתה פרשה רחוקה בתנ"ך, הייתי אומר לכם, טוב, אולי, לא יודע, רמז, אבל זה הרי כתוב בפסוק הבא. אם כך, יש לנו שני פסוקים, יש לנו ליתר דיוק, שם מקום, ראשון, שקוראים לו מחניים. ומי שבכם שרוצה לראות את השם מחניים מתכתב עם סיפור המפגש עם עשיו, ולתת לו פרשנות מאוד פרקטית, יעקב חצה את אנשיו לשני מחנות כדי שהוא יוכל להימלט מידי עשיו, הוא צודק. הקשר כל כך מובהק. ומי שרצה להגיד, יעקב שראה מלאכים כשהוא יצא מארץ כנען, ראה עכשיו שני מחנות, מחנה אלוהים, ויאמר מחנה אלוהים רעם, הוא בוודאי צודק, כי בשביל זה לא צריך להיות חוקר ספרות, זה כתוב במפורש הפסוק. והתופעה שנמצאת כאן, והיא התופעה שהיא, אני יכול להגיד כאן בביטחון, שמי שיבין אותה יבין את הסיפור, אני לא יודע אם אני הבנתי את הסיפור, אבל בוודאי המפתח אל הפרשה הזאת, זה שלאורך כל הפסוקים כאן יש כאן מצב דו-ממדי. אנחנו רואים התרחשות ריאלית. יעקב הולך עם משפחתו וחוצה את אנשיו, כך וכך הוא עושה, כשהוא פוגש את עשיו. עשיו הוא איש ויעקב הוא איש, ונשיו ובנותיו הם בני אדם, וקורים אירועים במישור הערני, הגלוי העיניים של היום. מצד שני, מתרחשים אירועים במישור הלילי, במישור המופשט, במישור החלומי, במישור החזוני, תקראו להם איך שתרצו. ושמות המקומות מתפרשים אל שני הצדדים של שני תיאורי המציאות שאותם אנחנו קוראים. כדי להבהיר את זה, כי זאת נקודה שהיא באמת נקודה חשובה, אז בואו נמשיך רגע אל בעל פה, לפני שנמשיך לקרוא. לא נמשיך רגע. בסדר, הנקודה הזאת היא יושבת, נכון? אנחנו פותחים את הסיפור, אנחנו רואים שם מקום, שם המקום נקרא מחניים, אנחנו מפרשים את השם מחניים לאור ההתרחשות הריאלית שקורית בחייו של יעקב, האיש המפחד מעשיו וחוצה את אנשיו לשני מחנות. ואנחנו מפרשים
יש? אהלן. ואנחנו מפרשים את, את אותו פסוק, אנחנו מפרשים אותו על מישור, שהוא מישור פלאי, שהוא מישור מלאכי, יעקב שרואה שני מחנות אלוהים. נזכור את הנקודה הזאת ונמשיך רגע עוד טיפה קדימה. וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו, אחיו, ארצה שעיר שדה אדום. ויצב אותם למור, כה תאמרון לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב, עם לבן גרתי, ואחר עד עתה. ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה, ואשלחה להגיד לאדוני למסוכן בעיניך. וישוב המלאכים אל יעקב למור, בנו אל אחיך, אל עשיו, וגם הולך לקראתך, וארבע מאות איש עמו. ויירא יעקב מאוד, ויצר לו, ויחץ את העם אשר איתו, ואת הצאן ואת הבקר והגמלים לשני מחנות. ויאמר, אם יבוא עשיו אל המחנה האחת, ויקהו, והיה המחנה הנשאר לפלטה. ויאמר יעקב, אלוהי אבי אברהם ואלוהי אבי יצחק, אדוני האומר אל היישוב לארצך ולמולדתך ואיתי ואימך, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך, כי במקלי עברתי את הירדן הזה ואתה הייתי לשני מחנות. הצילני נע מיד אחי מיד עשיו, כי ירא אנוכי אותו, פן יבוא ויקני אם על בנים. ואתה אמרת היטב עתיב עמך, ושמתי את זרעך ככל הים אשר לא יספר מרוב. וילן שם בלילה ההוא, ויקח מן הבא וידו מנחה לעשיו אחיו, עזים 200, ותיישים 20, רחלים 200 ואילים 20, גמלים, מניקות ובניהם 30, אני, כל זה לא נמצא אצלכם, נכון? איפה המילה שאצלכם, הלאה? ויצב את הראשון למור, תודה. כי יפגושך עשיו אחי ושאלך למור, למי אתה ואנה תלך ולמי אלה לפניך? ואמרת לעבדך ליעקב, שימו לב למילה הבאה, מנחה היא שלוחה לאדוני לעשיו, והנה גם הוא אחרינו. ויצב גם את השני וגם את השלישי, גם את כל ההולכים אחרי העדרים למור, כדבר הזה תדברון אל עשיו במוצאכם אותו. ואמרתם גם הנה עבדך יעקב אחרינו, כי אמר החפרה פניו במנחה ההולכת לפניי, ואחריכן אראה פניו, אולי יישא פניי, ותעבור המנחה על פניו, ואולן בלילה הוא במחנה, עוד פסוק אחד, ויקום בלילה הוא, ויקח את שתי נשיו ואת שתי שפחותיו, ואת 11 ילדיו, ויעבור את מעבר יבוק. ויקחם ויעבירם את הנחל, ויעבר את אשר לו, ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש אמו עד עלות השחר. וירא כי לא יכול לו, ויגע בכף ירחו, ותקע כף ירך יעקב באבקו אמו. ויאמר, שלחני כי עלה השחר. ויאמר לו, אשלחך כי אם ברכתני, ויאמר אליו מה שמך, ויאמר יעקב. ויאמר לו יעקב, יאמר עוד שמך כי אם ישראל, כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. טוב. יעקב חוצה את היבוק. יעקב פוגש מלאך ונאבק עמו עד עלות השחר, עד שזורחת לו השמש. הוא נשאל, תוך כדי שזורחת לו השמש, הוא נשאל לשמו, לפני כן עוד בחושך עצמו, מי אתה? הוא עונה ששמו יעקב, שואל לשמו של המלאך, המלאך לא בדיוק משיב, שואל לשמו של האיש, האיש לא בדיוק משיב, שואל לשמו של אלוהים, אלוהים לא בדיוק משיב, זאת אומרת אנחנו לא יודעים במי מדובר כאן, ואז עם עלות השחר הוא חוצה את הירדן. והתופעה שהיא מהווה את המפתח אל הסיפור, היא בדיוק התופעה שעסקנו בה לפני דקה. מכיוון שמה מתרחש בלילה ביבוק? אנחנו קוראים התרחשות שהיא התרחשות אנושית בין יעקב הפוחד לבין עשיו הקם עליו להורגו. את מי יעקב אמור לפגוש? עשיו. ממי הוא ירא? מי עשיו? ואז הסיפור עובר מהמישור הקונקרטי, ההיסטורי כביכול, הסיפורי, המתאר את בני האדם, לפגישה חוץ אנושית עם תשובה ראשונה נכונה, אלוהים. כי ראיתי לפניך קירות פני אלוהים ותרצני, תכף נגיע לזה. תשובה שנייה נכונה, הוא פוגש איש, כתוב איש, אז הוא נפגש עם איש. תשובה שלישית נכונה, הוא פוגש מלאך. רגע, זאת התשובה החשובה, אבל שנייה. הוא פוגש מלאך. כי ויסר אל מלאך, ויוכלו וכולי, זאת אומרת, הוא פוגש מלאך. התשובה היחידה הנכונה היא שהוא פוגש ישות מטושטשת. אלוהים, מלאך, איש. אתם רוצים שנמשיך? את עצמו. הכל נכון, הוא פוגש מישהו, והמישהו הזה, אם טענו שהמישהו הזה זה
הוא עצמו, אתם צודקים. ואם טענו שהאיש הזה הוא מלאך, אתם צודקים. ואם טענו שהאיש הזה הוא עשיו עוד לא, רגע אחד. אם טענו שהאיש הזה הוא אלוהים בכבודו ובעצמו, גם אנחנו פוגשים איזו ישות מופשטת לחלוטין, משתנה כשנוגעים בה, הפסוקים הולכים סביבה ורוקדים סביבה, ואנחנו לא יודעים את מי. וההתרחשות הזאת היא, בוודאי, וזאת נקודת מוצא, כמו שברי אתה מהיר, ההתרחשות הזאת היא בוודאי משקפת את המפגש עם עשיו. למה? וזו נקודה חשובה. למה? כי מה יעקב פוחד? תשובה אחת נכונה היא שהוא פוחד שהוא ימות, נכון? פוחד שיהרגו אותו. אבל מה הוא באמת פוחד? אז ראינו את זה לפני רגע. יעקב, שימו לב, לא יכול לשאת את פניו. איך אני יודע את זה? דווקא כאן אני כן מבקש מכם להיעזר בדף. תסתכלו על הטבלה הנורא יפה שהכנתי לכם, שנמצאת בסוף הדף הראשון ותחילת הדף השני. תהפכו את הדף בעצם. תסתכלו כמה זה מובהק. כדבר הזה תדברו אל עשיו. אמרתם, הנה עבדך, יעקב, אמר, אכפרה פניו. העול מלכה הולכת לפניי, אראה פניו, אולי יסע פניי על פניו. אני לא יכול לשאת פנים. למה אתה לא יכול לשאת פנים? אם אני הייתי גונב את הבחורה לאחי, והייתי אומר שאני זה אחי, ואז הייתי פוגש אותו אחרי 20 שנה, לא הייתי יכול לשאת את פניי. גם אם הפרשנות שאמרתי עכשיו היא מדויקת, וגם אם היא לא מדויקת, מבחינה מילולית, יעקב לא מעיז לשאת פנים. תהיה משמעותו של הביטוי אשר תהיה. מה קורה בלילה? הוא רואה מלאך. והוא נלחם עם המלאך, ואז אנחנו רואים, ויקרא שם המקום פני אל, כי ראיתי אלוהים פנים אל פנים, ותנצל נפשי. עכשיו תסתכלו, יש לי ממש חשק גדול לא להעביר את השיעור ולפרוש עכשיו. ולהגיד לכם, עוד מעט אני אתן פרשנות ספציפית, שאולי תקבלו ואולי לא, אבל אני אומר, התופעה שהיא הצעד הראשון כדי להיכנס אל הפרק החשוב הזה, ולכן התעכבנו רגע על מבנה ספרותי, היא שיש כאן, יש כאן בעצם שלושה, ואנחנו נעסוק היום רק בשניים. שני סיפורים שבשניהם מתרחש אותו דבר. יעקב רואה מלאכים, וההתרחשות הזאת, שהיא התרחשות מופשטת, ניסית, מלאכית, תקראו לה איך שתרצו, מתכתבת גם עם איזשהו מישור שהוא כולו ניסי או כולו מלאכי או כולו עוסק בלראות פני אלוהים ולהיאבק עם אלוהים ולראות מחנות אלוהים וכולי, וכולו גם שיקוף של המצב הפיזי שלו. כמו שיעקב רואה מחנה אלוהים ואומר, מה נורא המקום הזה, אין זה כי אם, סליחה, מחניים, ויעקב הוא זה שחוצה את אנשיו ושני מחנות ולכן המקום המחניים, ככה יעקב שפוחד לשאת פנים אל עשיו אחיו, כי הוא לא יכול לשאת את פניו, רואה אלוהים פנים אל פנים, וקורא למקום פנואל. למה המקום נקרא פנואל? כי הוא הולך לשאת את הפנים אל עשיו, כי הוא הולך לשאת את הפנים אל המלאך, כי הוא הולך לשאת את הפנים אל עצמו, כי הוא הולך לשאת את הפנים... וזה הפרק היחיד בתנך, היחיד בתנך, שלא צריך להיות דרשן. כשחזל אומרים, לכן עצרתי אותך ברי לפני דקה, כשחזל אומרים, אני מי שלא לא מסכים עם זה, שיקום ויחלוק. כשחזל אומרים, מה רבי חנינא ורבי חנינא, עם מי פגש יעקב באותו לילה? אז חזל למדרש רבה פסקה עין זין אומרים, את מה שאומר תלמידו של, של פרויד, יונג במסה הגדולה שלו על הזה, הוא פוגש את... אחיו, הוא פוגש את עצמו. אז אנחנו אומרים, טוב, איזה דרשה יפה. יעקב לא רק נלחם במישור התנכי עם האיש עשיו, אלא יעקב נלחם במישור המדרשי, הזוהרי וכו' וכו'. ואיזו מלחמה מיסטית עם שרו של עשיו. לא. הפסוקים עצמם, כמו מצלמה שנמצאת מתחת למים ומעל המים, מוליכים אתכם מהיבוק, שתכף נראה שגם ליבוק יש כפל משמעות, אל מחניים, אל פנואל, ואומרים לכם, יש איש שהבעיה שלו זה שהוא צריך לשאת פנים אל אח שלו בשר ודם, ומשום מה, מסיבה שעוד לא פירשתי עוד כלום, לא אמרתי שום דבר עוד על תוכן הדברים, משום מה, הוא לא רק צריך לשאת פנים אל האיש עשיו, הוא לא רק צריך לחלק את נשותיו ובניו לשני מחנות, אלא האיש הזה צריך לשאת פנים אל אלוהים, או אל שרו של עשיו, או אל התרחשות שהיא מאוד משונה, כי היא בלילה, כי היא בחזון, כי היא במראה לפי הרמב״ם, כי היא באיזשהו מישור אחר. אני לא יכול לעלות על הדעת פרק, יש עוד הרבה פרקים שבהם אנחנו קושרים התרחשויות מציאותיות אל התרחשויות פלאיות, אבל שהפרק הולך אתכם יד ביד ואומר, עכשיו נתאר את מה קורה ביום, עכשיו נתאר מה קורה בלילה, עכשיו נתאר מה קורה עם המלאכים, עכשיו נתאר מה קורה עם בן אדם, זה פרק למדבן של ספר בראשית, זה פרק השיבה של יעקב אל ארץ כנען שמסופר לנו בשני ממדים.
אם היה לי אומץ, אז הייתי קם והולך, כי זה המפתח. עכשיו צריך לשבת וללמוד את הפרק וזה. תישארו עם זה, מי שמוכן, כי זאת נקודה שאני חושב שאנחנו יכולים להסכים עליה. ואני עכשיו ילך באיזשהו נתיב אחד, אבל מי שירצה שיחלוק. את מי יעקב פוגש? כשהוא מגיע אל ה... אז אמרנו שהוא פוגש את שרו של עשיו. למה שרו של עשיו? כי נאמר במפורש עוד כמה פסוקים, יעקב פוגש את עשיו ואומר לו, ראיתי פניך קראות פני אלוהים ותרצני. אז הוא פוגש את שרו של עשיו. את מי עוד הוא פוגש? אמרנו שהוא פוגש מלאך. את מי עוד הוא פוגש? הוא פוגש איש. מה פשר ההתרחשות הזאת? אז פרשנים הלכו בשלושה כיוונים עיקריים. אני אנסה להציע רביעי, שאני חושב ששמעתי אותו ממישהו, אבל לא הצלחתי להיזכר כל היום ממי. סיכוי קטן, לא מאמין שאני חידשתי את זה, בטח כמישהו אמר את זה קודם. פרשנות אחת, נורא נוגעת ללב, שנורא צריך להתנגד אליה, היא פרשנות של בנו יעקב. אומר בנו יעקב, פרשנות ממש מחמירת לב, למה יעקב צריך לפגוש איש שיפגע בכף ירחו רגע לפני שהוא חוצה את הירדן? כי יעקב הולך לפגוש איש אלים שהולך להרוג אותו, נכון? עשיו הולך בראש 400 איש, ויש מי שיגיד ש-400 איש זה סימן לגדוד בתנ"ך. זאת אומרת, הוא הולך עם חיילים, והוא בא להרוג אותו, והוא סותם אותו. ואז בנו יעקב אומר, אני ממש מקווה שלא תקבלו את הפירוש שלו, אומר בנו יעקב, יעקב צריך להיות נכה. למה הוא צריך להיות נכה? כדי שעשיו ירחם אליו. ואז מה קורה? יעקב שלפני הלילה הוא איש יציב, עומד על שתי רגליו, איש יציב שעשיו, השונא, ילך ויהרוג אותו, אבל יעקב של הבוקר הוא איש צולע על ירחו. עשיו מסתכל ואומר, זה האיש שגנב לי את הבכורה. הצולע. ינשק אותו. בוא אני אתן לך כמה חיילים, ילוו אותך. אחי הקטן, אחי החלש, אחי הצולע, אחי המשותק. והקדוש ברוך הוא שרוצה לעשות חסד עם יעקב, כך אומר בן יעקב באחד הפירושים שלו, נוקע את יעקב כדי שהוא יהיה נכה, כדי שירחמו עליו. עכשיו, לאה פרנקל כתבה שהפירוש הזה צולע על ירחו, וכתבה מסה שלמה ככה להילחם. אני לא נבזבז זמן עכשיו להילחם, כי באמת שכל אחד ילך, אני אלך לכיוון אחר, כל אחד ילך לאיפה שהוא רוצה. אני לא אגיד מה נאמר על הפירוש הזה, אבל רק נגיד שבאמת יש דבר אחד שחייבים לקחת מבנו יעקב טוב, והוא שהסיפור הזה מעביר אותנו ממצב של חרדה. תעצרו לפני היבוק, נכון? לפני המאבק של יעקב ביבוק. רגע לפני, יש לנו איש שהולכים להרוג אותו, והוא צועק, הצילני נא, הצילני נא, הצילני נא, מיד אחי, מיד עשיו. ואז בבוקר, הוא ניצל. אז בנו יעקב, הכיוון פרשנות שלו בטוח טוב בזה שהוא בא ומסביר, כמו שאמרנו על סיפור סולם יעקב לפני שבוע, תפרשו את החזון הזה, את המפגש הזה עם המלאך, על הרקע שלו. מה הרקע שלו? משהו מתרחש כאן, שמציל את יעקב. אם יעקב צועק, תצילו אותי, ואז הוא רואה פני אלוהים ואומר, ותנצל נפשי, אז אני לא יודע לפרש, יותר טוב עם בנו יעקב, כתוב כאן משהו, המשהו הזה, המאבק, הלילה, השלחני כעלה השחר, גורם ליעקב להינצל. איך? אמרנו פירוש ראשון. מה פירוש ראשון? הפך אותו למשותק. מה הפך אותו לפיסח, לצולה? עכשיו ירחמו, יחמרו רחמיו של עשיו על יעקב. פירוש ראשון. פירוש, לא הבנתי? כמו ש... כן, אוקיי. פירוש ראשון. פירוש שני, שאפשר לראות, אנחנו רואים כאן פשוט הבטחה של הגנה. כי ראיתי, תתלבטו, אני לא חושב שאפשר להכריע, אבל כי ראיתי אלוהים, יעקב אומר, אני רואה אלוהים פנים אל פנים ותנצל נפשי. אנחנו רגילים לפרש, ואולי בצדק, שלמרות שראיתי פני אלוהים חיים, מי יראה פני אלוהים חיים וחי, כמו מנוח ואשתו שנבהלים ככה מהמלאך שיורד בלבת האש, אז אנחנו רואים פני אלוהים חיים, כי לא יראני האדם וחי, אנחנו רואים פני אלוהים ואומרים שזה משפט הוויתור, כלומר למרות זאת, למרות שראינו פני אלוהים, ניצלנו. אפשר לקרוא את זה כמשפט הוצאה. ראיתי אלוהים פנים אל פנים, ובגלל שראיתי אלוהים פנים אל פנים, ובגלל שהוא ברך אותי, ובגלל שראיתי אותו, אז הוא מציל אותי, אז הוא מגן עליי, אז הוא שומר עליי, ולכן ניצלנו. זה סיפור של הבטחה. ואנחנו צריכים עוד להגיע לביאליק, אז אני אציע ישר, יש עוד פרשנויות רבות, אני רוצה להציע פרשנות שלא נעים לי להגיד אותה בשמי, כי זה פרשנות כל כך יפה
לא מאמין שזה, אני חושב שאני לא זוכר מי, מישהו אמר אותה, איפשהו שמעתי אותה. יש פרשנות מתוקה מאוד מאוד מאוד, ואני חושב שהיחידה שבאמת אוחזת את הפסוקים האלה עד ליבתם. והיא, מה קורה בלילה? יעקב לא יכול לשאת פנים אל עשיו, נכון? ואז הוא רואה פנים בפנים את המלאך, האיש, עשיו עצמו, מה שלא יהיה, וניצל. למה? אז תפעילו את הדמיון שלכם רגע. חושך. יעקב הולך ופוגש מתחת למעטה החשיכה איש. ויש עיוורון, כי זה לילה. והאיש הזה שואל אותו, מי אתה? מה הוא עונה? אנוכי, עשיו, בכורך. זאת אומרת, פעמיים בחייו של יעקב שאלו אותו מתחת למעטה החשיכה או העיוורון, איך קוראים לך? פעם אחת שואל אותו, אבא יצחק העיוור, איך קוראים לך? ואז אומר יעקב, קוראים לי עשיו. פעם שנייה, חשיכה, לילה, עיוורון, אדם לאדם לא יכיר איש את רעהו מפני החשיכה, ושואל האיש תחת החשיכה את יעקב, איך קוראים לך? ויעקב אומר, יעקב. ואז, יעקב, עכשיו יעקב, עכשיו זה לא תחת הזה, עכשיו יעקב, עשיו בפרשייה של יצחק, עכשיו, ואז נגיד, וזה פירוש באמת מדהים, אני חושב שכאילו, לאיפה שלא תלכו עוד, אתם חייבים להתחשב בו. נגיד, מה קורה כשיעקב חוזר לארץ כנען? קורה תיקון, כמו שהרמב״ם אומר, איך אדם יכול לתקן את דרכיו? הוא חוזר לאותו מקום, הוא חוזר לאותה סיטואציה, והוא פועל אחרת. זו תשובה שלמה. אדם מגיע לאותה צומת הכרעה, לאותה נקודה, בתנאים דומים, ומכריע אחרת. כל חייו של יעקב היו מידה כנגד מידה, כל תלאותיו כנגד המרמה, הוא החליף בין הצעיר לבין הגדול, והחליפו לו את נשותיו הצעירה בגדולה. הוא רומה ורימו אותו, לא יעשה חן במקומתנו, אתם זוכרים את הלתת הצעירה לפני הבחירה וכו'. הוא רימה ובעזרת הבגדים בא אל אביו ואמר לו, אתה רואה איזה בני? ובניו באו אליו עם האורות ואמרו לו, הקרנה הקטונת בן חי. כל חייו מעשה המרמה, כמו שאומר המדרש רבה, יושב כצל על ראשו. אז הוא מתמודד עם המרמה. איך הוא מתמודד עם המרמה? הוא אומר, יעקב, קוראים לי יעקב. עכשיו, זאת הנקודה המכרעת בחייו של יעקב. יעקב כל חייו רצה להיות עשיו. גביר לאחיו. שליט, לקבל ברכת אביו, להיות הבן האהוב על אביו, ואביו אוהב את עשיו. ועכשיו הוא מודה שלא, עכשיו הוא יעקב. עכשיו זה נכון שלוש פעמים, ולכן זה פירוש כל כך יפה. זה נכון קודם כל, אני חושב, מציע, כי אם אנחנו נגיד הבעיה של יעקב, החרדה שלו, היא חרדת מוות אולי, אבל היא חרדה שנשענת על חוסר היכולת לשאת פנים. איך תשא פנים? תגיד איך קוראים לך. תזדהה בשמך האמיתי, תגיד שמי הוא יעקב, ואז תוכל לשאת את פניך קדימה, תוכל לשאת את פניך ולעמוד אל מול עשיו. כי אם אתה מודה שאתה לא עשיו, אלא יעקב, אז תוכל לשאת את הליווי מוזיקלי, זה בסדר, אני מנסה לזהות הסולם ואת ה... אז איך אנחנו נוכל לשאת את פנינו אל עשיו? ביום שבו יעקב יפסיק להיות עשיו, הוא יוכל לשאת את פניו אל עשיו. כי הוא לא גונב לו את הזהות. הוא לא הוא. אז זו סיבה ראשונה. סיבה שנייה שכבר אמרנו אותה, זה הדמיון הספרותי של החשיכה, של השאלה מי אתה, של הסיטואציה שאני רוצה להציע לכם שהיא אותה סיטואציה. כלומר, כמו שיצחק העיוור וכו', כך המלאך העיוור שואל את יעקב איך קוראים לו. סיבה שלישית, והיא תלויה בפרשנות כוללת יותר של הפרק, אני מציע לכם לשקול, כשיעקב מגיע לעשיו, הוא אומר לו, אדוני, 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 ספרתי את הכל? עברתי על כל הפסוקים עכשיו? אתה הגביר, אתה הגביר, אתה האדון, אתה... עכשיו, על מה הוא מוותר? על מה הוא מוותר בזה? הוא מוותר על הבכורה. איפה זה נמצא? זה נמצא כטעות פרוידנית. מה יעקב שולח לעשיו? מנחה. סבא שלי, מנחה, זה מה שהוא שולח. המנחה עוברת לפניים, מביא לו מתנה.
וסבא שלי הראה לי, נראה לי, התקתי לכם את הפסוק, הנמש, קראתי ילד, הוא הראה לי את הפסוק הזה. יעקב אומר לו, מי שיכול לצטט בעל פה, אומר לו, קח את ברכתך, למה ברכה? מה, הוא מברך אותו? מה, הוא אבא שלו? כן, קח את הברכה. אם ככה, יעקב מחזיר את ברכת השלטון לאסב בשלושה מובנים. הוא מודה שהוא יעקב ולא אסב, ולכן הוא כבר לא יכול להיות אסב ולקבל את ברכת אסב. הוא מודה שאסב הוא הגביר, ואומר לו, אתה אדון, אתה אדון, אתה אדון, אני לא מתיימר להילחם מולך. ואומר לו, קח את הברכה שלך. עכשיו, זה כל כך מובלע שם כמעין טעות פרוידנית כזאת, כן? כי הוא אומר, הנה ברכתך, הנה ברכתך, הנה המנחה, לא הברכה. עד שאנחנו חולפים על פני הפסוק הזה, אבל הוא אומר לו, הנה הברכה, קח את הברכה. ולכן אני חושב שמה שקורה בתוך הפרשייה הזאת, שבה יעקב הופך מיעקב לישראל וחוצה את היבוק ונאבק, אגב עוד הקשר חזק, מה זה להיאבק? זה מילה יחידאית בתנ"ך, פועל יחידאי בתנ"ך. להיאבק, הציעו הדקדקנים שני פירושים. מנחם בן סרוק אמר, זה האבק. שני אנשים מתגוששים והולכים מכות, אבק עולה. אבל הרמב"ן מצטט מישהו אחר שאומר, זה לא האבק, אלא זה בא מהמילה חבק. כשאדם נאבק עם מישהו אחר, לפעמים קשה להבחין אם אנשים מתחבקים או מתאבקים, כי הוא צריך לחבוק את היריב כדי להיאבק איתו. אתה חובק עם מי שאתה נאבק. ואז אתם קוראים את יעקב הלילי נאבק עם המלאך, ואת יעקב היומי מתחבק עם אסב. תראו את השיקוף של ההתרחשות בתוך מי שרוצה מכם חיי הנפש, מי שרוצה עולם המלאכים, מי שרוצה עולם החזון, כל אחד שיפרש כפי דרכו. יעקב מצליח בחזון הלילי לחבק את אסב, לשאת פנים אל אסב, להודות שקוראים לו יעקב, להגיד אני יעקב אל מול האבא העיוור ששואל אותו, והנה הוא יכול בחיי היום לעמוד מול אסב ולהגיד לו, אתה גביר ואתה אדון, אבל אני נכנס לכאן לארץ הזאת ואני חוזר וגר לכאן במפרדים. זה לארץ השעיר, להיות גביר מלאכים בארץ אדום, וזה לבנות סוכות בעיר שלם, עיר שכם. ולכן לב הפרשה כאן, לב המהפך, המעתק שיש לנו מיעקב של גלות ליעקב של ארץ, הוא יעקב שנושא פנים אל אסב, הוא יעקב שמודה בשמו. אני, עד כאן פרשנות לפרק למד ב', אני, הפרק הזה שובר לי את הלב, והיום אנחנו נלמד קצת ספרות ברשותכם, מכיוון שהפרק הזה הפך להיות זירת זהות וסכסוך מאוד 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 עמוקה, כאשר היו עוד אנשים שרצו לחצות את היבוק. מי עוד רצה לחצות את היבוק? מי שעלה לארץ במאה ה-19, במאה ה-20, עשה פעולה שבעיני סופרי העלייה השנייה וסופרי העלייה הראשונה, ואפילו הסופרים שקדמו לעלייה הראשונה, היה לחצות את היבוק. יש ספר אפילו של אהוד לוז, פרופסור אהוד לוז, שנקרא מאבק ביבוק. אתה נאבק ביבוק, מי שעובר לילה ביבוק, זה מי שעובר מרשות של גלות אל רשות של ארץ, אל רשות של בית. ואלתרמן וביאליק, שניהם הסתכלו על הלילה הזה ואמרו, מה קורה בלילה? יעקב מודה שהוא יעקב ולא אסב, זה דבר ראשון. יעקב נושא פנים אל המלאך, זה דבר שני. ויעקב הופך להיות צולע. מה זה אומר לשאת פנים, להודות שאתה יעקב אל מול הכל השואל אותך בחשיכה, מי אתה? אז אומר אלתרמן, נתחיל איתו אולי. נמצא לכם בסוף הדף. כותב כך. נוכרי ישיר לשיר, ונוכריה רקמת שטיח לרקמת שטיח. תנסו לקרוא לאט, אני חושב שזה השיר הכי חשוב שאלתרמן כתב בחייו, בשבילי לפחות. וזר הבכי לבכי ותהום קרויה, בין הבדיחה והבדיחה אריח, על לבנה יושם אך עוד קרועה, העיר, בין העדות ואין בריח. ועם אשר עלה מבין זרים, דעתי זה טעות הצדיק, טעות שלי, ועם אשר עלה מבין זרים את פני עצמו, ימוש כפני זרים. כי גלויות 70 בעוד הוא ער, קמות עמו, ועת בשנת ינוח הן מאירות פניו באור הנר, כי חלומו בליל
להן פתוח. חותם 70 אומות נשא הוא גר, ומרודפים 70 הוא נס שלוח, ופני 70 רודפיו שופכי דמו, הנה צפות עכשיו מתוך צלמו. צלמי רודפיו צופים מתוך צלמו, אבל בתוך צלמם צלמו טבוע. בשמם של אבותיו ובשם אמו קראו הם את בניהם על כלף ולוח, כתבו עליו שטנה להחרימו, אך בכתבם נשקף כתבו רבוע. כהוויה נוכרית ולא ברוכה נראה קורות גולה נכתוב בחרת, איך דלתיהם פרצנו ובריחן. אך האומה הזאת המתנערת קצת קט תוסיף, תצלה על ירחה, גם בצמוח לגוף חדש מארץ עוד בה יוכר, גם בלכתה בסך המום אשר טבע בה המלאך, והוא מלאך המוות. הוא מלאך עוצמת נשמת החי, והוא מערב צופה אליה והסיר מסך בינה לבין עיקר תכלית כל ערך. והוא כמו שכן, קרוב מאח, היה אימה, אימה ערך בדרך, בחשף מטיח התפל, לחמה, ספרה וקינתה לאל. באמת זה פסגת, אני לא יודע אם את מסכימה איתי, זה הפסגה של אלתרמן, זה שיר שצריך, לא יודע, לחרות אותו ברחובות ולהקים עליו בתי מדרש, ללמוד אותו. אלתרמן בא ואומר, אמירה קודם כל, תסתכלו סביב, כאן, בחדר הזה. אומר, תשבו, אתם מסתכלים למי שיושב לידכם בפנים, ככה אלתרמן חווה את תל אביב. אתם מסתכלים על השכן, אתם מסתכלים על השכנה, אתם מסתכלים על הקלה, אתם מסתכלים על הדודה, אתם מסתכלים על הדוד. ואתם רואים את פני 70 עדות רודפיו. הדם שזורם בעורקים שלכם, הלשונות שמדברות בעדיכם, הם 70 פני רודפיכם. אתם רואים את העולם כולו. ניסה בתוך צלמי צלם דמות תבניתכם. זאת אומרת, אלתרמן נסער כאן, השיר הוא מאוד מאוד ארוך, מאוד עמוק, אני נוגע בקצה שלו. אלתרמן אומר, תסתכלו סביב, כל הזאבים שרודפים אותנו נשקפים אליי, מהפנים שלכם, כי הנה אתה, אני רואה את פני מרוקו ופני מדריד ופני וילנה, אדם נוסע בנפשו, שט מערבה מעצמו, נוסע מבריד לבריד, מוילנה למדריד, אני לא זוכר את הניסוח שבו הוא כתב, אדם נוסע בתוך עורכי נפשו, בתוך עורכי הארץ הזאת, מארץ לארץ, משפה לשפה ומגלות לגלות, אבל אלתרמן לא עוצר כאן. אלתרמן עומד ואומר לכם, כשמקללים אתכם, כשמחרימים אתכם, כשטובחים אתכם, גם הם, לא רק אתם הנושאים בפניכם את צלם דמות שונאיכם, מי שטובח בכם עושה זאת, ובבית אחר של השיר, כשתהילות דוד בן ישי בגרונו, כאן אלתרמן, אני משוכנע, לא דיברתי איתו, אבל אני משוכנע, מדבר על מסעי הצלב, שצולבים את היהודים תוך כדי שהם שרים פרקי תהילים. וכשהם כותבים, וזה הוא כותב בבית הזה, כשהם כותבים את הכתבי שטנה עליכם, באיזה כתב הם כותבים את זה? באותיות שלכם, בשפה שלכם. אז הוא אומר, אז מה אתם עושים? אתם עולים מ-70 הזאבים, אתם רוצים לחצות את היבוק, ובדם שלכם, ובפנים שלכם, ובצלמים שלכם, ובמה שאתם, יש את הרודפים שלכם, ואתם בהם, והם בכם, והם, והוא עושה כאן בתוך השיר המלא שתחזרו הביתה, ואם יש מישהו שלא ראה אותו, שיפתח אותו בבית, אז הוא אומר, הוא חוזר על המהלך הזה, אחור והלוך, אחור והלוך, שוב ושוב ושוב, מראה את הזיקה. זאת אומרת, אתם רוצים לחצות את היבוק, אתם רוצים להיכנס פנימה. ואז מה אתם רוצים לעשות? אתם רוצים לעשות מה שז'בוטינסקי אומר. לחצות את היבוק, לזקוף את הקומה, ולהגיד, בארץ יקום לנו דור גיבור, דור אכזר, גאון ונדיב ואכזר, ז'בוטינסקי. היינו, מעל ראשי הערים היינו, עם אלוהים בלעימנו, נעל נעף או בלעדיו, צועק ביאליק בשיר מתי מדבר, אל אלוהי כובשי כנען בסופה, והם אסרו ברצועות של תפילה. אתם רוצים לחצות את היבוק ולהקים דור חדש. אבל אומר לכם אלתרמן, רגע לפני שתחצו את היבוק, אתם תגלו שאתם לא ישראל. מי אתם? יעקב. ואתם תצאו סולעים. ממה? מהגירות, מהזיכרונות, מהנדודים, מהתחפושות, מהדרך. וגם אומה, צועק אלתרמן, גם אומה
שתצעד בסך ותרצה להיות ישראל, מלשון שררה, מלשון מריבה, מלשון יכולת מאבק, תגלה שהיא בפנים יעקב צולע. לא כמו שבנו יעקב אמר, אבל יעקב צולע. זה הוא כותב במשפט כל כך יפה, הוא אומר, אך האומה הזאת המתנערת ומתכחשת ומתחילה מחדש ושוכחת את השנים אצל לבן וחוצה את היבוק וקמה מחדש, גם כשהיא לומדת לצעוד בסך, כמו חיילים, כמו עשיו, גם כשכל יעקב מצמיח גוף חדש, גם כשיהודה מד פרץ יגיד לכם, הראש היהודי ההולך בגולה והוא כל יעקב מצמיח את גוף עשיו שלו כאן בארץ, הוא צולע, הוא זוכר. שנים אצל לבן, גר, נדודים. לפני שנחזור עם זה לתוך הפרשה עצמה, לביאליק יש ניסוח מבהיל של זה, שלא הספקתי לשים לכם, כי נזכרתי בשיר הזה בנסיעה לכאן. אז העתקתי לי אותו, כי אני לא זוכר אותו, אבל הוא כותב כך. ויהי מי האיש אשר יבוא אחריי, ויהי בן חורין וישר קומה ממני. אומר ביאליק, אני יעקב, קוראים לי יעקב, אני צולע, אני גר, אני מתחפש, אני קצת שמנמן, אני יהודי, גלותי, שעוד רגע יקום אחריי איש ישר ממני, צבר ישראלי, ישראל יקום ממני, סרוליק של ה... עוד רגע הוא יקום. אז אומר ביאליק, הנה, אני ביאליק העגול, הגלותי, בעל האגדות, רואה איך עוד רגע יבוא אחריי ישראל. צד אחד של היבוק יעקב, צד שני ישראל. ויהי בן חורין וישר קומה ממני, ואם שבעתיים ייפו חייו מחיי. עומד ביאליק ואומר אם תרצו לברנר, נאבק עם הישראלי, אומר החיים שלו יהיו יפים של ישראל, הוא יהיה זקוף, הוא יהיה סב, הוא יהיה שורה, הוא יהיה שורר, הוא יהיה, תכף נחזור לשם ישראל, הוא יעשה את מה שהוא, הוא יאבק והוא יהיה יפה ממני, כי אני מה אני? אני לבן, נותרתי לבדי, תחת כנפי השכינה, יושב בבית המדרש, כולם נשא הרוח, כולם סחף האור, שיר החדש, את בוקר, חיי אמרנינה וכו' וכו'. מי אני? אני ביאליק, ועוד רגע יקום הישראל הגדול. נכון, יקום עכשיו. ואם יבין ולא יבין לכל הגיגאי. ואז הוא כותב כך, תקשיבו, תזכרו בעל פה, בדד באשר יהי עם ספר חיי התייחד. זאת אומרת, ביאליק עוצם עיניים ומדמיין אותנו, יושבים במרכז בגין, ואומר, אנחנו היפים, כי כולנו ישראלים, כולנו שורים, כולנו חזקים, כולנו זקופי קומה, אנחנו נפתח את הספר של יעקב. ובבלועיו ישקיע ראשו. זאת אומרת, ישראל הסתכל על יעקב ועל הבלועים שיש לו, על קורותיו. ושתה את כל דברי המסורות ההם, ובאו כזפת בוערת בעצמותיו, להקות ליבו בשיגאון ולעלות ממעמקיו שאגת ניצלה חי על גחליו. והיה כי יגע מסחוב את נפשו בין השורות. יקום ישראל ויגיד, אין לי כוח, אין לי כוח, אני ניצלה חי עם הזיכרונות האלה. לא רוצה לסחוב אותם. זיכרונות של שלג, זיכרונות של גחלים, זיכרונות של יעקב. ואני לא רוצה לסחוב אותם. אני ישראל. אין לי כוח. וכי ירווה עד לשוחרה את החמה, עד לשקץ ענות אב האם, זאת אומרת, הוא ישקץ את האבא ואת האמא שלו, ועד לנעץ שם אלוהם, והניס את עיניו הצידה אל פתח אוהלו, ומצא, והנה נפשי עומדת שם דומם, חשופה בכל נגעי התעמוד ובכל מדווה הרעים, צולעת ובכל כשלונה ואלבונה, וכך ניצות סבוז, הוצאת רגע בעיניו. אומר ביאליק, ויהי האיש אשר יבוא אחריי, ויהי ישראל שחצה את היבוק, ויהי האיש היציב, יזכור את יעקב, יזכור את הבלועים, יזכור את הסחבות, יזכור את לילות השלג. אם אני חוזר מביאליק ואלתרמן, שנלחמו שניהם כל אחד בדורו, את המלחמה לא לבוז, את המלחמה לזכור בתוך שם ישראל, שהוא שם השררה והמריבה, את יעקב, אני חוזר לפרשה שלמדנו. אז אני רוצה להציע, בלי ביטחון, בלי ביטחון, פירוש, שיכניס את ביאליק ואת אלתרמן אל תוך הפסוקים עצמם, ומי שיקבל הלוואי ומי שלא, לא נורא. אנחנו כולנו, וזה הייתי רוצה לעלות לרגל על ביאליק הביתה ולהגיד לו את זה, כמו מה שכתב כאן על הצליעה או אל אלתרמן ולהגיד לו את זה, אבל אני יכול רק להגיד לכם, זה חשוב לפחות. אבל אני רוצה להגיד לו ככה, אנחנו כולנו אומרים, מה הופך את המטמורפוזה?
כשמשוררי ההשכלה התייחסו אל המעבר של היבוק, מה עשה מטמורפוזה, מה שינה? אז מפרשים לטעמי באופן שטחי, ואומרים, יעקב המתחפש, יעקב המתכחש, יעקב שאומר אני אסב אבל הוא לא אסב, יום אחד נהיה גבר, התחיל ללכת מכות. בעונו שרה עם אל ויוכל לו, והשם שלו בא מהמילה שררה. זה הפירוש הזה אי אפשר ויאבק איש עמו, אבל אני חולק על זה, מנסה. אני רוצה להציע דבר כזה. א', יעקב לא רק הולך מכות כאן. מה הוא עושה לפי מה שפרשנו לפני דקה? הוא אומר, קוראים לי יעקב. זה מאבק, זה יושר, זה לא מאבק. זה להודות אם תרצו בפגם, כי יעקב זה לא עשיו, יעקב לא אהוב על יצחק, יעקב לא מקבל את הברכה של להיות גביר. הוא נאבק, הוא מודה מי הגביר, הוא אומר, אדוני, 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 אדוני. והמילה ישראל שבה הוא נקרא, נדרשת בצדק, כך בתרגום אקילס היווני לתורה, כך בתרגום אונקלוס שאומר רב רבן, כך ביוסף המתתיהו שאומר שהוא נלחה עם אלוהים, כך בתרגום השבעים עצמו, כך בתרגומים ופירושים שונים. וישראל, כלומר, שרה, כך בהושע, נכון, יש לכם את הפסוקים כאן מהושע, שרה עם אל ויוכל, בכה ויתחנן לו וכו'. אבל ישראל, שימו לב, אם זה שם צפוני, מאיפה הוא בא? הרי יהודה וישראל, ממלכת ישראל, היו מאוד אוהבים להחליף בין סין וסמך, נכון? או שין וסין. אמור נא שיבולת, ואז הוא אומר, סיבולת, סיבולת, שיבולת, שין, סין. והשם ישראל הוא שם הצפון. אז מה אכפת לכם? קורה בעוד מקומות בעברית, שלרגע נחליף שין בסין. ואז מה זה המילה ישראל? ישר אל. למה זה פירוש מעולה? א', כי אולי התלהבתם על הצפון ושין וסין, אני ראיתי את זה אצל פרופסור יחזקאל קוטשר, ומה שקוטשר אומר זה דברים חשובים, וזה אולי פירוש נכון. אבל גם ישעיהו למשל, במפורש אומר, והוא נמצא כאן בדף, הוא אומר, ואתה שמע יעקב עבדי, המקור האחרון לפני אלתרמן, ואתה שמע יעקב עבדי, וישראל בחרתי בו, כה אמר אדוני עושך ויוצריך מבטן יעזריך, אל תירא עבדי יעקב, וישורון בחרתי בו. המילה ישורון, שגם עליה אפשר להתווכח, אבל המילה ישורון היא לא בסין, היא בשין. ואז אתה אומר, איך חוצים את היבוק? מה רצית להגיד פה? ישורון, נכון, עם ישורון, והיא בישורון מלך וכו'. אז המילה ישר וישורון. ואז אני אומר, למה יעקב נקרא ישראל? כי הוא ישר. כי יעקב מודה שקוראים לו יעקב. עכשיו, כשאתה מודה שקוראים לך יעקב, זה לא פשוט. כשאתה מודה שקוראים לך יעקב, אתה אוחז בעקב. לא מרובכם חשק השם בכם, כי אתם המעט, אתה שני. לא תקבל את ברכת הגביר. כנראה שכן תקבל את ברכת אברהם, כנראה שכן תירש את הארץ, כנראה שכן תחצה את היבוק, כנראה שנחשפת לבית אביך ותחזור, אבל אל תחזור לבית אביך כעשיו. תחזור לבית אביך כיעקב. עכשיו עומדים אלתרמן וביאליק, אל מול משוררי ההשכלה, אומרים לספרות כאן, יודעים אל מול מי, אבל הם עומדים אל מול כוחות רבי עוצמה, ואומרים להם, כשאתם חוצים את היבוק, תפגשו את המלאך, ואל תחזרו עשיו לכאן. תיאבקו, תלבשו גוף, תלחמו עד הבוקר, תחצו את הנחל, תגיעו, תעשו כל מה שכרוך בחזרה לארץ, אבל תודו שקורא לכם יעקב. תהיו ישרים, תודו בשם שלכם. אל תהיו מה שאתם לא. עכשיו, צריך להיזהר כאן מהמעבר בין פשט הפסוקים לבין העוצמה הבלתי רגילה של המטאפורה הזאת שיש בפסוקים האלה, על מה זה זהות יהודית במאה ה-20, כן? על מה זה לחצות יבוק במאה ה-20, להיכנס לארץ, להיות ישראל במקום יעקב, להיאבק במלאך בדרך, ועל מה אתה לוקח ולא לוקח איתך. אז אם נרחיק לכת ונלך עד ביאליק, אז ביאליק עוצר ואומר לדור שהוא יפה ממנו, וזקוף ממנו, ובריא ממנו, ואמיץ ממנו, אומר לו, אל תנעץ. אל תנעץ. יש תמיד אפשר רגע להתעופף שנייה? בסדר, למדנו את הפרק. תמיד שאנחנו מנגנים אשת יחסי ציבור שעבדתי איתה, לא הסכימה שאני אקרא להרכב שהקמתי לפני כמה שנים, רציתי לקרוא לו מזמורים שכוחים. והיא אומרת לי, אף אחד לא יזמין הופעה מהרכב שקוראים לו מזמורים שכוחים, והחלפתי את השם של ההרכב. רציתי לקרוא לו ככה בגלל השם של מילים מתוך השיר של פניה, שיושבת בקיבוץ שלה ורוצה להדליק נרות,
והיא יפה יותר ממי שהיה לפניה, וזקופה יותר ממי שהיה לפניה, ואמיצה יותר ממי שהיה לפניה, באמת יפה יותר, גם ביאליק לא אומר את זה בצחוק, יפה, ודור גדול, ודור ישראלי, והיא מדליקה נרות בגן ילדים, ואספת הקיבוץ מתאספת, ומחליטה שלפניה אסור, פניה בעלת המחבר של בוא אליי פרפר נחמד, שב אצלי על כף היד, שב תנוח על תירה, חיברה את הפואמה, רצתי רצתי ונפלתי, ומכה ביד קיבלתי, אוי כואב את המכה, היא כתבה כמה שירי יסוד בהגות היהודית, ולא נותנים לה, לא נותנים לה להדליק נרות שבת, אז מה היא עושה? היא כותבת, שתלתם ניגונים אמי ואבי ניגונים מזמורים שכוחים, גרעינים, גרעינים, נשאם לבבי, עתיים עולים וצומחים, עתיים שולחים פעורות בדמי, שורשיהם באורכי שלובים, ניגוניך אבי ושירייך אמי, דופקין נאורים ושווים, הנה האזין שיר ארסי הרחוק, כביע פיהם אל איבת, הנה לתזהרנה, בדמה ושחוק, איכה וזמירות של שבת, כל הגה איתם, וכל צליל יעלם את קולכם הרחוק ביהום, עיני יעצום והרני אתכם, מעל חשקת התאום. ופניה ברנשטיין, וקיבוץ גבעת נדמה לי, ופניה אומרת אותה, כשאתה חוצה את היבוק, תחזור עם השם שלך, אל תשאיר אותו מאחורה. אני אומר בהשאלה, רש"י הרי אומר, פירוש שאף אחד לא מאוד מאוד קשה, שלמה הוא חזר, זה גם על פי המדרש, למה הוא חזר? כמו סוחר יהודי, הוא שכח, פחים קטנים, וחז"ל משבחים אותו על זה. אל תשכח, היית רוחל 2000 שנה, היית סוחר, היית יהודי בגולה, תביא את הפחים הקטנים, תביא את הזיכרונות, תביא את הניגונים, תביא את השם שלך יעקב. היה קרע בעת החדשה, בציונות של העת החדשה, איך לחצות יבוק. לחצות כישראל או לחצות כישראל. ואלתרמן הוא, שבוודאי לא היה בצד אחד, אומר לנו, תחצו גם וגם. בחשיכה, כשישאלו אתכם מי אתם, כשהיה ביצחק, ישאל אותך מי אתה, אל תגיד אנוכי עשיו בחורך, אתה לא בחור, אתה לא עשיו, אתה לא איש צייד, קוראים לך יעקב. ואתה תגלה שאחרי שתהיה ישר, ואחרי שתהיה יעקב, ואחרי שתיקח את צלם דמות הגולה בצלמי רודפיך, שאתה נצלם בהם והם מצטלמים בך איתך, שיש לך כוח גם להיאבק עד עלות השחר, אתה תגלה שקוראים לך ישראל. מלשון שרה, מלשון שררה אולי אפילו. יש, לא, יש לנו עוד דקה, אתה יודע? אם כבר התעופפנו, אני רק אתן המלצת קריאה אחרונה, עוד שנייה נסיים. רק ניתן המלצת קריאה אחרונה. שטתי ככה בראש, מי עוד כתב על הפרשה? זה חשוב מאוד, נכון? זאת אומרת, זה פסוק שאני ממש כואב לי הלב על זה שהוא מקוטלג תמיד בלימוד. אפשר לחזור שנייה לתחילת השיעור, כן? אנחנו מקטלגים את זה כפרשה משונה. זאת אומרת, הפרשנים עוברים ואומרים, חלק ממש מתעלמים גם מהפרשה, מאבק ביבוק, יבוק מלשון יעקב, או יבוק מלשון מאבק, או יבוק מלשונות אחרים שהמדרש מציע. אנחנו עוברים אל היבוק ואומרים, טוב, אנחנו לא יודעים מה קרה. לא, זה שיקוף חיי הנפש הכי פנימיים שיש ליעקב. ויש משפט של חביב הפדיה, שרק עכשיו ככה חשבתי שאולי הוא מתכתב. פרופסור חביב הפדיה, היא מגדלת חתולים בבאר שבע, פרופסור למחשבת ישראל, משוררת ומוזיקאי, מוזיקאית. אז פרופסור חביב הפדיה כותבת באחד השירים שלה, היא אומרת, זה בכי. נורא של מלאכים מטפטף כל הלילה. יש לילה של מאבק עם מלאך, ויש בכי כל הלילה. לא ידענו שזה ככה. כי עיזבון עצום אנו של ים, אחרי שהיכה והיכה. אנו מתהפכים בתוך מיטות קטנות, ומלואן ביצה. שירנו הכי עתיקים, אתה כזמזום יתושים. גופנו קופאים, ופנינו בוערים. זכור לנו העונג המר, בכל איברנו נשמר. יוקדים מתוך חושך, אין לנו חומר אחר לאבד. אנו צורכים בשנתנו כי קיווינו לחוש שוב געגוע שמעלינו מופנה. אני מדלג על כל השיר, שיר ארוך שמתאר מאבק לילי של אדם עם עצמו ששומע בכי של מלאך, בכה והתחנן לו, כך אומר הושע. שומע בכי של מלאך והוא לא יודע מה זה הבכי הזה. לא יודע מה זה הבכי הזה כל הלילה.
והוא מתהפך מצד לצד במיטה, והוא שומע את הבכי, והוא מתגעגע לזה שמישהו התגעגע אליו, והוא צועק, והוא גויים אך לא אסופים, יוקדים, צועקים, יש שם ממש שורות של לשונות של מאבק לילי. ואז בשורה האחרונה, שככה משקפת גם את הפרשה, אומרת חווי הבדיה, זה בכי נורא של מלאכים, מטפטף כל הלילה, לא ידענו שזה ככה להיות בני אדם. הבכי הנורא שמייסר אותך כשאתה מתעורר מתוך שינה, אתה חושב שאתה מלאך, אתה אדם, אתה אדם שחושב שהוא מלאך, אתה נאבק בין הדימוי הגבוה שלך לבין הדימוי הנמוך שלך, אתה נאבק על זה שאתה שוכן בתוך עולם נמוך, רוצה להיות בעולם גבוה. יעקב התחפש למה שהוא לא. כשהוא התחפש למה שהוא לא, הוא יצא לגלות, כי כל אדם שמתחפש הוא אדם גולה מעצמו וממיעוטו. הוא חזר לארץ כשהוא הוריד את התחפושת. כשהוא בחשיכה, נזכרתי, הגמרא בחולין, במסכת בדף צדיק א' עמוד א', נדמה לי, אומרת, שכתוב כאן בפסוק, תסתכלו, זרחה, נכון, אחרי שהוא נאבק עם המלאך, איך? זרחה לו השמש. אז אומרת הגמרא בחולין, מה זה זרחה לו השמש? וכי לכל העולם לא זרחה? זאת אומרת, היה צריך, א', למה היה צריך להיות כתוב שתזרח השמש? ב', לבנתי? אז אני מסכים איתך, זרחה לו השמש, זרחה לו השמש, למה צריך להגיד שהיא זורחת? ואם צריך להגיד שהיא זורחת, היה צריך להגיד, ותזרח השמש. נכון? אני אפרש. זרחה לו השמש, זרחה לו השמש. יעקב היה בחשיכה מאותו הרגע שהוא ניצל את עברונו של יצחק להסתתרות. יעקב יצא לאורה ולזריחת חמה מהרגע שהוא עמד מול המלאך ואמר, שמי יעקב. וביאליק יגיד, להגיד שמי יעקב זה לא רק להודות מי אתה, אלא גם כשאתה ישראל, לקחת איתך לארץ את כל זיכרונות יעקב לכאן, ולא לנעץ אותם, לזכור מי אתה כשאתה נמצא כאן. שתהיה שבת שלום, שבת טובה, תודה רבה רבה שבאתם.